חיירוב ודניאל סיצ'נוי. אז רק שנייה, לפני שאתם מתחילים לרקוד, אני ראיתי אתכם גם קודם, אני רוצה להזמין על הבמה בבקשה את המורים, את מנהלי אקדמיה וסן רייז דנס קלאב. בואו נזמין לכאן את אירנה שוחט, מנהלת אקדמיה האליטה, ואלי אלייב. אתם עוד לא יודעים בשביל מה, יש לנו הפתעה. עוד כפיים. תראו מה הם קיבלו. הם מקבלים את זה עכשיו עוד פעם מול כל הקהל הנכבד הזה. אירנה ואלי רוצים להעניק את הגביע המיוחד של מקום ראשון שהילדים הקטנים והחמודים האלה זכו, ומתוך 200 משתתפים מגיע להם מחיאות כפיים שלכם. כל הכבוד. דריה ודני, אתם גדולים, הגביע שלהם ממש כמעט בגובה שלכם, כל הכבוד. תמונה, יופי, מצוין. ועכשיו הריקוד. בואו נתחיל בריקוד. זה היה מדהים. אפשר להצטלם עם גביע? מוזיקה. פשוט נהדרים, מגיע להם מקום ראשון, דני ודשה. כל הכבוד, כל הכבוד. אתם 10. תמשיכו ככה, תגיעו ללס וגאס, או לאן שתרצו.